כמה מילים. אני אחד הדירקטורים ולא משנה כרגע, אני מדבר בשם עצמי, לא בשם הבעלים. אני מקווה שהבעלים האחרים יזדהו, לפחות בחלק מהדברים. אז קודם כל אני מודה שקשה לי להאמין עד עכשיו שעשינו סגירה פיננסית. אחרי כל הקשיים שעברנו, שחווינו במשך 7 השנים האחרונות, באמת להגיע לרגע המשמח הזה זה דבר מיוחד במינו. כל הדבר הזה מזכיר לי את האמרה הזאת המפורסמת שהיהודים לא באמת הרגו את ישו, רק הוציאו לו את הנשמה. מה שאני רוצה להגיד שאני לא אומר מי, אבל כמעט שגם לנו הוציאו את הנשמה, אבל ברגע האחרון איכשהו שהדברים הסתדרו. אז עכשיו נשאלת השאלה, איך בכל זאת זה הצליח? אז אולי נלך בדרך האלימינציה ונגיד שמה זה יכול להיות? זה יכול להיות מזל. אז מזל אני ישר מוריד, כי אלי ברנע תמיד אומר לי שאין בכלל דבר כזה מזל, ואני לא רוצה להתווכח עם שותפים, ואתם תסכימו איתי שזה לא מזל. אז מה כן? אז כנראה שזה נחישות ומקצועיות. עכשיו, לגבי נחישות, אני חושב שאני יכול להוכיח די מהר שהיינו נחושים, מפני שאתם יודעים שיעקב עבד את לבן של הרבה שנים בשביל לזכות ברחל. אנחנו עד עכשיו עבדנו 7 שנים בשביל לזכות בדליה. אז זה מראה על נחישות. ועכשיו בטח מישהו מזכיר לי שיעקב עבד 14 שנים ואנחנו רק 7, אבל אנחנו בינתיים עבדנו רק 7. אנחנו צריכים להמשיך לעבוד עוד בשביל דליה. עכשיו מבחינת מקצועיות, אז למעשה צריך פה את כל המעורבים בפרויקט, ואני באמת לא הולך לפרט שום דבר. אז הרמה המקצועית הגבוהה של כל המעורבים בפרויקט כמובן הייתה מאוד מאוד חשובה. ולגבי הבעלים הייתי אומר שלא רק הוכיחו מקצועיות ונחישות וגם עבדו תוך אימון הדדי, אבל הם גם לקחו הרבה מאוד סיכונים כספיים ניכרים. מה שכן, אני צריך להודות שחלק מהסיכונים שהם לקחו זה אחרי שקיבלו שכנוע מתון מהנהלה, ואחרת לא היו מקבלים את זה, וההנהלה כנראה ידעה לשכנע טוב. עכשיו, כמו שאמרתי, כבר אנחנו לא גמרנו, עוד יש די הרבה עבודה, אז כל מה שאני יכול זה לאחל הצלחה לכולנו בהמשך ובתחנות נוספות. תודה רבה.